האשפה בחדר האשפה בצורה לא נכונה ומפריע. אתם יודעים מה זה שכנים? שכנים זה שכנים, מה לעשות? אנחנו גרים באותו בניין, באותו מבואה, באותו מקום, טבעי שיש הפרעות. לפעמים זה גם בין אחים ואחיות, והרבה זה בין בעל אישה. זה דברים שפוקדים אותנו ביום יום, וזה הרבה גם בין עובד מעביד, או עובד עובד, עובדים בעבודה, לזה מפריע משהו. יש אחד שיודע לקבל ולהפנים, זה אדם שיש לו ענווה. תדעו לכם, מי שגאוותן לא יכול לקבל תוכחה, נקודה. מי אתה שתגיד לי מה לא בסדר אצלי? מי אני צריך להיות? אליהו הנביא. מי אני אמור להיות בשביל להגיד לך שמשהו מפריע לי? מה? לא, הוא מתכוון לומר שאתה כזה קטן שלפינו לא רואה אותך, שאתה לא מעניין אותי, אני לא שמה לך, ואתה אפס, מה הקטע? יש פה מישהו שניזוק ממך. רבותיי, אתה צריך לרקוד שהוא אמר לך את זה כדי שלא יעניש אותך בשמיים על זה. אני עדיין לא מדבר אפילו על תוכחה רוחנית, אני מדבר על דברים בארץ פה. דעו לכם, אדם גאוותן לא יודע לקבל תוכחה. מה פתאום, זה לא אני, זה, אתה, או שיש כאלה, אבל המזגן שלך מפריע לי. כן, יש לך עין צרה על המזגן שלי? מה קשור עין צרה על המזגן שלך? מי שישמע איזה מזגן יש לך, מה יש לך שם? המים שלך מציקים לי, זה מפריע. אנשים עושים סרט וסיפור מכל דבר. הלו, בן אדם, אמר לך, תגיד לו, תשמע, נשמה, היום אני פותח את הבעיה. היום אני פותח את הבעיה. צרתך היא צרתי. בואי נה, תחשוב שאתה במקומו ואהבת לרעך כמוך. אתה יודע מה זה כמוך? איך שאתה היית מרגיש שזה מפריע לך, תרגיש את זה אצל החבר שלך. תרגיש את זה. לי זה לא היה מפריע. אז אתה בנוי אחרת. ואם זה היה מפריע לך? במילים אחרות, אתה אומר, ואם זה היה מפריע לך? אז כן היית מתלונן. לא, זה כן מפריע, לכן הוא מתלונן. אם זה לא מפריע, הוא לא מתלונן. למה צריך לריב? למה אדם לא יודע להתבונן? גאוות אדם היא תשפילנו. רבותיי, אנשים נלחמים על שטויות, על שטויות. אמר לך מילה, קבל אותה שעה. אתם יודעים מה זה גאוותן? גאוותן זה אחד שלא מסתדר עם אף אחד, אפילו לא עם עצמו. הגמרא אומרת, מנדי, אי, מנדי, יאיר, אפילו אנשי ביתה לא מקבל. אדם גאוותן, אפילו אנשי ביתו שונאים אותו. גאוותן זה אחד שמנותק מכולם. הוא, אני ואפסי עוד. אתם יודעים מה זה אני ואפסי עוד? אני, וזהו, אין אף אחד יותר. אין אף אחד. ראיתי, תראו איזה מילים, מבין. אומר הרבי מפרימישלן, עליו השלום. רבי מאיר מפרימישלן, גדולי עולם. הוא אומר ככה, תראו איזה יופי. דוד המלך אומר בתהילים, גבע עיניים, רחב לבב, אותו לא אוכל. מה זה גבע עיניים? אדם גאוותן, רחב לבב זה גאוותן. אותו לא אוכל, הגמרא בערכין ט"ו אומרת, אותו לא אוכל, אל תקרי אותו, אלא איתו. איתו לא אוכל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני והוא לא יכולים לדור בעולם אחד. אתם יודעים מה הפירוש כשהקדוש ברוך הוא אומר אני והוא לא יכולים לדור בעולם אחד? זהו אני או הוא. מי נראה לכם שיהיה? הקדוש ברוך הוא לא ילך. אז מה הוא עושה? מעיף אותו. רבותיי, תשמעו מה אומר רבי פרמישלן, איזה יופי. אומר רבי מאיר פרמישלן, אתה יודע מה זה גבע עיניים ורוחב לבב? אתה יודע למה? כשבכל לא יכול להיות אותו, בוא תעשה איתי חשבון, אומר. גבע עיניים, מה זה גובה? אורך, נכון? מה זה רוחב? אורחב, רוחב. מה יצא לנו? גובה ורוחב, מה יצא? שתי וערב, צלב. אומר, איפה שיש צלב, כשבכל לא נמצא. האיש הזה צלב. האיש הזה גאוותן, שאתה לא יכול להיות לידו. הוא צלב. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אני, מישהו אמר לך האמת, קבל את האמת ממי שאמרה. משנה אם הוא קטן, גדול, לא משנה. ילד קטן אמר לך משהו, וזה נכון? קבל את זה. מי ידע שתגיד לי? רבותיי, תקשיבו טוב, אני שואל אתכם שאלה. ביתו של עמרם, אבי משה, שהייתה מרים, ילדה קטנה, בת 3 שנים, נותנת לאבא שלה מוסר נוקב. אמרם, גדול הדור היה. גדול הדור היה. אדם שמת בלי חטא. אחד מהאנשים, אמרם, אבי משה, אבי ישי, אבי דוד. רבותיי, כלאב בן דוד, בן אדם שלא חטא מעולם. אתם מבינים על איזה עצמה מדובר? באה הבת שלו אומרת לו, אחרי שגירש את אשתו, כי ראה שיש גזירת פרעו, כל הבן הילוד הירוע, אתה שתלכו בכל הבן תחיון. אבא, כן, מריה, מה את רוצה? אתה יודע שאתה יותר גרוע מפרעו? רבותיי, במילים של היום זה כמו בת אומרת, בא אומר, אבא שלו אומרת לאבא, אתה יודע שאתה יותר גרוע מהיטלר? אני שואל אתכם שאלה, אתה ממשיך איתה את השיחה או שאתה ישר נותן לאחד לראש ומעיף אותה מהחוצפנית?
שמעו מה זה, תאר לך שהבת שלך אומרת, אבא אתה יותר גרוע מהיטלר, אתה ממשיך איתה את השיחה או לא? ואברהם שואל אותה, למה? למה? הוא מתדיין איתה. בוא נה, דבת שלוש, יעוץ פנית, תן לה כף, תכניס אותה לחדר. מה? אבא, אתה יותר גרוע מפרעו. אומר לה, למה? אומרת לו, תדע לך אבא, גזירת פרעו הייתה על הזכרים, ואתה גזרת גם על הנקבות, גירשת את אשתך, שהוא גירש את אשתו, הוא היה גדול הדור, כל ישראל ראו את גדול הדור עושה, כולם עשו כמו, כולם גישו את נשותיהם. אמרה לו, אתה יותר גרוע מפרעו. פרעו גזר על הזכרים, אתה גזרת גם על הנקבות, אם מתגרשים לא יהיה לא זכרים ולא נקבות. גזירת פרעו בעולם הזה, שלך בעולם הזה ובעולם הבא. גזירת פרעו ספק מתקיימת, ספק לא מתקיימת, שלך ודאי מתקיימת. אתם יודעים מה עשה אמרם? ירד, נשק לה את המצח, אמר לה, ביתי, תודה. הלך והחזיר את אשתו. ומזה נולד משה רבנו, ומפה התחילה הגאולה, מאבא שידע לקבל תוכחה מילדה בת שלוש. מה אתם אומרים? למה מי אישי תגיד לי? מה את מתערבת בעניינים של גדולים? רגע, אולי היא צודקת. אולי הקטנצ'יק הזה ראה משהו שאני לא ראיתי. רבותיי, דעו לכם, לפעמים הקטן רואה הרבה יותר טוב מהגדול. הוא קולט דברים שאתה לא שם לב עליהם. מרוב שאתה גדול, אתה כבר מסתכס לדברים גדולים, אתה לא שם לב. בוא הנה, היא צודקת. היא צודקת. אז אם היא צודקת, אז אני פועל לפיה. מרים זכתה שבזכותה נולד משה רבנו. מרים זכתה לשמור על משה רבנו, גם לעמוד ותת הצו רחותו מרחוק לידי מה יעשה לו. מרים הייתה זו שהנהיגה את הנשים בקריאת ים סוף. מרים הייתה זו שבזכותה באה בהר והביאה מים לישראל. כי מרים, רבותיי, לא עשתה חשבון שהיה צריך להגיד, היא אמרה ואמרה, אבא של משה זכה לכאלה בנים שמנהיגים את כל הדור, כי הוא היה אדם שידע לקבל תוכחה, גם אם זה ידע בת שלוש. מביא לה לרעיון. ואנחנו, מי הוא? למה מי הוא? מה הוא? מי הוא? מה אתה? חתול? אמר לך מילה, תקשיב, מה יש? מה, גאווה? מה הקטע? מישהו אמר לך משהו, קבל את האמת ממי שאמר, מה זה משנה מי אמר? שאל אתכם שאלה, רבותיי. בכסף אנחנו מבינים את זה טוב. סלח לי אדוני, מה? יש לך חור בתיק מאחורה וכל נופלים לך דולרים. שתוק, מי אתה שתגיד לי? מישהו יגיד דבר כזה? כפרה עליך, איזה ילד, מותק. למה? כי אתה מאבד דולרים. והציל אותך בכסף, אני חושב לך בהצעות אחרות זה לא בונה אותך. רבותיי, תדעו לכם, מי שמקבל תוכחה זה אדם שנבנה. מי שלא מקבל תוכחה זה גאוותן, הוא יישאר כל החיים שלו עקום. הגאוותן יישאר עקום כל ימי חייו. תלמד להקשיב. גם אם, אני אגיד לכם יותר מזה. אפילו אם אתה יודע שזה שבא מוכיח אותך, הוא שונא אותך, והתוכחה שלו היא, איך קוראים לזה? אתה מדבר נגוע שלי, אתה מדבר נגוע. כן, אתם מכירים את אלה, מדבר נגוע. אתה מרגיש שהוא מדבר באמת מסינה. אבל תכלס, מי שגבר, מקשיב טוב, ואפילו שהוא שונא אותי, וואלה, אם משהו אמר זה נכון ויש משהו בי לא בסדר, אני מתקן. רבותיי, זה אדם שיגיע לישורת בסוף. מי שיחפש להצדיק את עצמו מכסה בשעב, לא יצליח. הוא מודה ועוזב, ירוחם, אומנם זה לפני הבורא יתברך, אבל דעו לכם, זה גם דרך חיים. לדעת להודות על אמת, לדעת לקבל אמת ממי שאמרה. לפעמים זה מאוד קשה. יש לנו אגו, מה לעשות? יש לנו אגו, והאגו הזה מנופח, והגאווה הזאת מפריעה. אח שלי, שים אותה רגע בצד. שים בצד. אתה רוצה להרוויח, אני אתן לך סוד. תנסה לחשוב על מה שהוא אומר לך, כאילו מדברים על מישהו אחר. על מישהו אחר. שים את, כאילו המישהו אחר זה אתה, אבל אתה מסתכל ממבט צדדי, ותגיד לי אם מה שהוא אמר זה צודק. לך על זה. אתם יודעים כמה בתים לא היו נחרבים? אתם יודעים כמה נשים לא יודעות לקבל מהבעל שלהם את המילה לא, או בבעל שמוכיח אותה בדרך נעימה אפילו. שמי אשתי, הקטע הזה והזה לא מתאים, מפריע לי. פעם הופך את הבית, ומי אתה, ומי אבא שלך, ואמא שלך הזאת, גם כן עצת כמוה. למה? למה? הוא אמר לך משהו, תהי כנועה, תורידי את הראש, תגידי בעלי,
אם הייתי יודעת שזה מפריע לך, לזמן הייתי משנה את זה. מקבלת. אבל אתם יודעים איזה ערך יהיה לך אצל בעלך? אותו דבר בעל. אנחנו עובדים על הקטע של הגאווה. מה את אומרת לי דבר כזה? למה את לא עושה את זה? רגע, אני אשאל אתכם שאלה. ואם מישהו, לפעמים יש את הקטע הזה, גם אתה עושה את זה. ואם גם הוא עושה את זה, זה נהיה מותר? אחד אוכל חזיר, בא אליך, אומר לך, למה אתה אוכל חזיר? גם אתה אוכל. מה זה נותן? זה שהוא אוכל, אז מה? זה עושה אותך בריא? זה עושה אותך בסדר? אפילו פה, תגיד, אתה יודע מה? אתה צודק. אני לא אוכל. אי גם הוא אוכל. לא יודע איזה יצרה יש לו. יש לו יצרה יותר גדול ממני. בא אחד אומר לך מילה, אתה הולך בדוק לישר בציציות. רגע, נראה מה הוא עושה. מה אכפת לך מה הוא עושה? הוא אמר את זה מילים אמיתיות, קבל אותם. אבל אם תשימו לב כמה זה פשוט, נכון, זה מסובך. אתם יודעים, למה זה כל כך קשה? כי יש לנו גאווה. יש לנו בעיה עם המסך הזה של מי הוא שיגיד לי, ואיך הוא אומר לי דברים כאלה, ומה פתאום, ומה הוא נהיה אבא שלי, הוא נהיה אמא שלי, הוא לא צריך להיות לא אבא שלך, לא אמא שלך ולא סבתא שלך. רואים משהו לא תקין, אומרים לך. שמעתם פעם דבר כזה, בן אדם עושה באוטו, והוא לא שם לב שיש לו פנצ'ר, יש כאלה, אני לא יודע, הם נוסעים באוטו, חוץ מחוץ על הגז, הם לא יודעים כלום. והוא לא מרגיש, נגמר שהאוטו נהיה, והוא לא מרגיש. וואלה, לא הרגשתי, איך לא הרגשת? וואלה, אתה נוסע על הג'אנט, על אבו, איך אתה נוסע? תגיד לו, יש לך פנצ'ר. תגיד לו, אז לא, לי יש לך פנצ'ר. וואה, תודה רבה. למה אתה אומר לו תודה רבה? תלך אחד יצא החוצה, סתום את הפה! לך תנפח גלגלים אצלך! הוא אומר, אתה טמבל. הוא אומר, זה בשבילך, שלא תתאפר, שלא תמוד. אח שלי, אין לך ברגים בגלגל, רק אחד. תסתכל על עצמך, שעשע. זה לא בן אדם, זה בן אדם נורמלי? הגלגל שלך הולך לעוף, אתה תמוד. למה פה אנחנו מבינים? כי פה אתה מבין שזה חיים. רבותיי, חיים רוחניים הם לא פחות מחיים גשמיים, ואם לא הרבה יותר. גדול המחטיא יותר מן ההוגו, רבותיי, כל קטע בנשמה, זה הרבה יותר גדול גרוע מגוף. גוף, גם אם בן אדם בר מינן בעולם הזה בלי יד, זה זמני. כי בסוף כולם מתים, לא ישאר להם לא יד ולא רגל, תולעים אוכלים הכל. לא משאירים כלום, וואלה, חנטרישים האלה, לא משאירים אפילו, לא משאירים כלום, קצת, תשאירו משהו, כלום, אוכלים הכל. אוכלים הכל. אדם שיבוא לו שמיים מפגם בנשמה, זה נצח. תחשוב על זה. נצח. אתה יודע מה זה נצח? אין סוף. אין סוף. אין סוף. תחדיר לראש לך, זה לא נגמר. אתם יודעים מה שזה? אז מישהו אמר לך מילה, תקן. מה הבעיה? מה הבעיה? למה זה הופך להיות כזה כבד וכזה פוגע? זה לא פוגע, זה פוגע בגלל שאתה חושב שאתה מושלם. אבל אתה יש פה מישהו מושלם שרים את האצבע. אני אשבור לו אותה. אני אראה לו שהוא לא מושלם. מה, יש מושלמים? מי שמושלם, רבותיי, לוקחים אותו מפה. פה זה מוסך. כל המקורטעים והסרוטים נמצאים פה. פה לא נשארים צדיקים. מי צדיק עולה. מפה יש לו עבודה. אז מה נבלת? מה נבלת? שמה? לא נבלים. צריכים לדעת, רבותיי, לקבל את האמת ממי שאמרה, וגם אם אמרו לך מילה, ואני אומר יותר מזה, כמו שאמרתי לכם, גם אם אותו אחד נראה לך, ואתה רואה, ואתם לא מבינים כמה ניסיונות האלה כאלה עם אנשים, שאני רואה שהם מדברים מקנאה או משנאה, ואני עבדתי על עצמי, ואני אומר לכם, אני עבדתי על עצמי, ואמרתי לו, אתה צודק, אני אשנה. ואתם מכירים את אלה, שאחרי שאתה אומר לו, אני אשנה, כן, אבל אתה יודע, אבל זה, ואתה ככה, שהבנתי, כן, וזה, זה, זה, הוא חייב עכשיו לתת לך שתיים מקרא ואחד תרגום, ומביא לך פירוש הרמב"ן, כן, הבנתי, כן. והוא הולך אחריך והוא קודח לך בתוך המוח. בסדר, הבנתי, הכל בסדר. רוח טובה, רבותיי, אין מה לעשות. זה העולם שלנו. אשתך אמרה, אוכיחה, קבל. קבל. יש לנו את הקטע הזאת, פעם אני אומר לכם, למה את לא עושה דברים? מה קשור עכשיו? בעלך אומר לך משהו ואתה לא עשית ככה, מה הקשר עכשיו? מלחמה אנחנו? או שאנחנו רוצים באמת להגיע לנקודת ישורת? בעלך מפריע לו אצלך X. אז מה את רוצה להגיד? שאת כן בסדר בגלל שהוא עשה משהו אחר לא בסדר? מה הקושייה ומה התירוץ? לא הבנתי. מי שלומד דף גמרא יודע שאין קשר בין הדברים. אין שום קשר. אמרו משהו, קבלי. בעלך אמר, עצרי, רגע, אם אני הייתי במקומו, מה הייתי מרגישה? מה הייתי מרגישה?
אם אני הייתי במקומך, מה אני הייתי מרגיש? איך אני הייתי רוצה שתתייחסי אליי? ואז לך כמוך, איך אני הייתי רוצה שתתייחסי אליי? שתתייחסי אליי כשאני ביקשתי ממך שמשהו מפריע לי. גם אני אתייחס למה שמפריע לך. אחד על אחד. זה נקרא רבותיי חיים של שלום. שלום זה שלמות, אנחנו שלמים. האנשים האלה שלמים הם איתנו. יש שלמות, תמימות דעים. אני מוכן לקבל גם את הלא, וגם את המשהו שאומרים לי ששמע, משהו אצלי לא בסדר. מי שחושב שהוא מושלם, הוא חולה. אשתי, אני יודע שאני לא מושלם. אני יודע שיש בי חסרונות. אני מוכן לשנות, אני מוכן לתקן. אבל עוד הפעם. צריך לדעת, גם אותו אחד שמוכיח, תוכיח בכבוד. אל תפגע. אתה זה שהוכיח אותך, גם אם פגעו בך. כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. אבל אתה המוכיח, תדע לך, יסוד אחד. יש מצווה מהתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך, זו מצווה גדולה. אבל אל תשכח שבהמשך הפסוק יש שם גם משהו שהופך לך את כל המצווה הזאת לעבירה, ולא תישא עליו חטא. אתה יכול לקבל חטא על מה שהוכחת אותו. איך? אם פגעת בו. אם אנחנו מוכיחים אדם בפגיעה, רבותיי, אפשר להגיד ואפשר להגיד. אתה ככה ואתה ככה. מה אתה יורד לפסים אישיים? אתה ככה, לא צריך. מה אתה נותן לו תוויות? אתה שקרן, אתה רמאי, בשביל מה זה? מה זה תרם לך? רבותיי, אני לפעמים משתגע, אנשים בוויכוחים זורקים מילים, והם לא חושבים שעוד 5 דקות צריך לשבת עם האדם הזה לידו, זה אשתך. הוא שורף את כל הדרכים, כל הגשרים הוא שורף. אבל עוד 5 דקות אתה צריך להיות איתה בבית. אתם יושבים כיסא ליד כיסא, מיטה ליד מיטה, זו אשתך, הלו. מה אתה זורק מילים? מה תרוויח מהם? גברת, זרק מילים לבעלך, עוד מעט תאכלי את הבטן שלך, למה אמרת אותם? בשביל מה? דבר בכבוד. דברי החכמים בנחת נשמעים. אם מדברים בנחת, רבותיי, זה נשמע. קודם כל אני רוצה לגלות לכם סוד. הרבה פעמים אנחנו מדברים בדרך הליכה, בדרך זה, הסוד הוא לשבת. אנחנו רוצים לדבר. מדברים בקול נמוך. הרמב"ן כותב באיגרת שלו שכל דבריך יהיו תמיד יהיו בנחת ובזה תנצל מן הכעס. רבותיי, תדעו לכם, מי שמדבר בנחת לא יכול לכעוס. אתם יודעים מה מעלה לבן אדם את הכעס? שהוא מדבר בקול, זה מעלה את הטורים, הטור בו מתחיל לעבוד. כן, ותראה, פתאום יוצא לו קצף של בירה מהאף. הלו, תנסו לכעוס רגע ככה. שמע, אני אומר לך, אני אתפך עליך, זה לא הולך, אתה יודע, זה כאילו זה לא נדלה, כאילו, זה לא הולך. אני אומר לך, אני אגנב, אני לא נדלה, זה לא נדלה, זה סתם, זה הצגה. אבל אתה מתחיל להרים את הכל, אתה משתגע. אל תצעק. הגמרא אומרת, לא תרווה ולא תחטא. לא תרתח ולא תחטא. לא תרווה, זה הדור שלנו, השם יעזור. אל תשתה יותר מדי וודקה ולא תחטא. זה מביא עבירות. לא תרתח, אל תכעס ולא תחטא. חברים יקרים, צריכים לדעת, מי שרוצה להוכיח, שזבוא מנקודת האמת שלך, באמת, ובצורה הכי יפה בעולם. אל תפסול את האדם, ולא תישא עליו חטא. הוכיח, תוכיח, אתה מתחם, ולא תישא עליו חטא. אל תגיד לו, אתה טמבל, לא. תגיד לו, אתה צדיק. בואי נשתי, את אישה כל כך יפה, כל כך טובה, מידות שלך כל כך יפות, כל כך חבל שנקודה כזאת קטנה חליל, אתה תצא בך מראה לא נכון. בואי נעבוד על זה ביחד. זה לא טוב. זה, אני אומר לך, מהצד, את נפלאה, אבל חבל, זה ממש, זה נקודה קטנה, בשנייה את מעבירה אותה, ווואלה. זה מתכוון. אבל למה להגיד? את ככה, ואת, ואת, ואימא שלך, ואחותך, כל המשפחה שלכם. זה לא יוביל לאף מקום. זה חוץ ממלחמה לא עושה כלום. זה לא תוכחה. זו פגיעה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ש גדולי עולם היו שמחים לקבל תוכחה. הרב חידה, אתם יודעים מי זה היה הרב חידה? רבותיי, אחד האנשים שזכה בתואר מרן, זה מרן הבית יוסף, ואחריו זה מרן החידה. רבותיי, הרב חידה זה אחד הבומבות שלנו. הוא היה ענק שבענקים. רבותיי, הביאו אותו לארץ ישראל. הרב מרדכי אליהו בזמנו עליו השלום הביא אותו, רבותיי, שלם בכל גופו אחרי קבורה של מאות שנים. רבותיי, שלם הגיע, שלם. אתם יודעים מה שזה? מביא לה לרעיון. קודש קודשים היה הרב חידה. והרב חידה, כל האגודה שלהם, החבר'ה הגדולים שלהם שיושבים ביחד, קיבלו על עצמם, כל אחד תפס לו בן זוג,
שמעו מה אני אומר לכם, כל אחד תפס לו בן זוג שהתפקיד שלו, אתה מוכיח אותי. כל מה שאני לא עושה משהו לא טוב, אתה בא להוכיח אותי. כל אחד יש לו בן זוג שמוכיח אותו. לרב חידה היה מוכיח, שבא אומר לו, הרב פה עשית לא טוב, פה עשית לא טוב. מה תגיד לרב חידה, מה עשית, מה עשית? מה הוא עשה? מה אתה יכול להגיד לאנשים האלה, רבותיי? מלאך רואה אותם, מלאך מהפחד נופל. המלאך נופל מהם. ואני לא מדבר בגוזמן. המלאך נופל מהם. אור החיים הקדוש זה אנשים שמלאך נופל מהם. אור החיים הקדוש היה רבו של החידה. מלאכים רואים אותם נופלים. נבלים. כמו שסיפרנו שבוע שעבר, שהמלאך ראה את רבי מתיה בן חרש, נפל אחורה. מלאכי שרת באו לראות את אברהם אבינו לבקר אותו ביום שלישי למילתו, ראו אותו שקושר ומתיר את הקשרים של המילה, ברחו, נפלו אחורה, אמרו ריבונו של עולם, מה זה? מלאכים נבלים מאנשים גדולים. מלאכים נבלים מהם. הרב חידה היה לו מוכיח. אתם יודעים מה זה להיות אדם גדול כזה ומישהו בא אליך ואומר לך, תשמע פה חוצפן? אתם יודעים איזה הרגשה? הוא מחפש אותו. אתה תוכיח אותי, אתה תתקן אותי, אתה תראה איפה אני לא בסדר. אתה תראה איפה אני לא בסדר. תראו, יש אנשים שרוצים לבנות מערכת של מפעל, הוא מביא מישהו שיבקר אותו. מה אתה צריך שיבקר אותך? אתה יודע איזה פדיחה זה? אתה מנכ"ל, פנכ"ל, אתה צריך שמישהו מעליך. תשמע, יש פה כסף. הכסף בסכנה. אני יכול לעשות שטויות. מישהו מצד רואה יותר טוב שיגיד לי מה אני טועה. רבותיי, מקבלים כל מילה שלו כמו בלדום. הוא לא מתבייש והוא לא נפגע ולא כלום. אף אדרבה, הוא מחבק אותו. וואלה, תודה. למה? כי יש כאן כסף. אנשים שעובדים על גוף. וואלה, מרים משקולות, יש לו מאמן. והוא תותח, ועדיין יש לו מאמן. בואי נע, אל תעשה ככה. שתק, אני אוריד לך איזה אחד. לא, בואי נע, תגיד לי, אני רוצה ללמוד טקטיקות וטכניקות ושמכניקות. תראה, ספרים נוסעים להשתלמויות. מה אתה עושה? עוד ריבוע בקרחת? מה הוא הולך ללמוד? הוא אומר לו, תשמע, פה אתה לא עושה אותו. הוא אומר, אני אעשה אותך ספציאליסט. אנשים רוצים להגיע להיות ספציאליסטים. מוכנים לקבל ביקורת, ופה אתה לא בסדר. ואתה בטוח, אתה ברמה שלך היום מרגיש שכולם מפארים אותך. אבל אתה יודע שמה שמפארים אותך זה עדיין, זה לא הרמה שאתה רוצה. אתה רואים כל הזמן אנשים היום ברחוב? מודעות, לך תצטיין, לך תלמד. רואה, אנשים הולכים ללמוד היום. אנשים בגיל 40 היום הולכים ללמוד. מה אתה, שלא תשים תיק על הגב עם תיק אוכל, תלך לבית ספר, תגיד, אתה רציני, מה הולך איתך? הוא הולך ללמוד. למה? תשמע, אני לא יודע, לא מבסוט מעצמי, אני רוצה להתלהלות, אני רוצה משכורת אחרת. תשמע, כל החיים. כל החיים שלא משנה איפה תהיה, כי החיים מאוד קצרים, השאלה כל החיים שם איפה תהיה. את זה אף אחד לא צריך לשאול. שם זה כל החיים, פה זה לא כל החיים. פה זה פרוסדור, זה מעבר, נכנסים, יוצאים. זה לא, זה שם כל החיים, אני מת על המילה הזאת. מה, כל החיים, איזה כל החיים, מי שישמע איזה חיים יש פה. עוד לא באת, אתה הולך. איך שאדם נולד שם פתק על החול, תכף השוב. אני כבר חוזר. מאיפה אתה הולך? לאן אתה הולך? אני שואל, כל החיים, איזה חיים יש פה? תגידו לי אתם. עוד לא פתחת את העיניים, אתה סוגר אותה. עוד לא פתחת את העיניים, אתה סוגר אותה. כל אחד צריך לדעת. מי שמתקן אותך, אתה צריך לנשק לו את הראש שלו. אתה צריך לנשק לו את הראש, תודה רבה אח שלי. אתה העמדת אותי על טעות. אתה העמדת אותי על דבר שטעיתי בו שנים. יש אנשים, אתה אומר להם הלכה? מי אמר? מה פתאום? אין דבר כזה, אני כבר 30 שנה עושה ככה. אם אתה עושה 30 שנה ככה, אז נמחוק בשולחן ערוך, נגיד, סליחה, הוא עושה 30 שנה ככה. מה אתה רוצה שאני אעשה שאתה עושה 30 שנה טעות, אז מה? ברוך השם שאחרי 30 שנה, תשנה, מה קרה? שתבח שם עולד, יש כאלה מסכנים מתו ולא תקנו, אתה לפחות יש לך הזדמנות. בגיל 30 תתקן, מה קרה? יש לנו בעיה עם האגו. הוא אומר לי שאני עושה לא טוב. יש אנשים, אני אומר לכם, יש להם קטע, אתה מסדר להם את התפילים בבית כנסת. עזוב אותי. שמת לו במקום, הוא חוסך חזרה ככה. קרים את המשוגעים האלה? לך. אבל אני עוזר לך. אל תגיד לי. אני יודע יותר טוב ממך. אבא שלי היה גבאי. טוב שאבא שלך לא היה מציל. מה זה קשור עכשיו שאבא שלך היה גבאי? לא הבנתי. התפילין שלך לא במקום. מה קשור שעכשיו סבא שלך היה גבאי ואבא שלך זה רבי מאיר בעל הנס גם? מה, אם רבי מאיר בעל הנס זה סבא שלך, אז התפילין שלך במקום?
התפילין שלך לא במקום, כאילו לא הנחת תפילין. אמרתי תודה, באתי לבית כנסת, טרחתי, קמתי מוקדם, הנחתי תפילין, ווואלה הייתי בלשון, אמרתי לא הנחת תפילין, בזכותך הנחתי, כי שמתם לי אותם במקום. תפילין שלא מונחות במקומן, כאילו מונחות בכיסן, הלכה. לא הנחת תפילין, כאילו בארון. אתם יודעים מה שזה? בין ביד ובין בראש. למה? אני מוכיח אותך, תגיד לי תודה, בזכותי יש לך תפילין, איך את תגיד לי מה לעשות? מה הקטע הזה? פעם מישהו, איזה מבוגר אחד, יושב בית כנסת, שכאלה חושבים שהתפילין שלהם זה לסו. הוא מוציא את התפילין של היד ועושה ככה. זורק אותו. בא מישהו, הרים לו את זה, זוז! זורק חזרה. המארץ, ברמות של טמטום, זה לפעמים יכול להטריף אותך. הוא לימד אותך הלכה. הכי מצחיק, לפעמים מי שלא יודע הלכות, מוכיחים אותו, הוא גם לא מקבל. רבותיי, יש אנשים, תראו אותם בבית כנסת, באים מרימים לכולם את הציצית, הוא יושב עם הטלית, ציציות נוגעות ברצפה. זה אסור או מותר? מותר, אין בזה איסור. ציצית שאני יושב היא על הרצפה, אין בזה שום איסור. כל האיסור זה שאתה הולך והיא נגררת. בישיבה אין כלום. כלום! תראו הכי מצחיק, אנשים ירימו לך את הציצית. התפילין הוא מניח כל הזמן התפילין על הרצפה. זה אסור. הרצועות אסור על הרצפה. הכל עבור. תגיד לו את זה. עזב, עזב, נכת, מה, תבין משהו מחיים? עזב, אני, סבא שלי עושה ככה. ואם סבא שלך עשה טעות, אז מה, מותר לך גם לטעות? הסבא שלך טעה. תגיד, דבר על סבא שלי, אני אשחט אותך. איך הביתה אתה וסבא שלך ביחד? איזה מין עולם מטומטם? זה טופס זה. מה זה טיעון זה? בוא נפתח ספר. נהייתי ספר ונכזה. אח שלי, הנה, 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 הענק. הנה, בבקשה! בבקשה! רבותיי, הגמרא מספרת, רב, רב גדול האמוראים. אתם יודעים מה זה רב נותן דרשה? רב, רב תנא ופליג, רבותיי, ענק שבענקים, מפעיד. רב כשנפטר, רבותיי, התלמידים שלו, כל אחד קיבל על עצמו לעשות, אף אחד לא יכול לקחת את כל המידות שלו, את כל הדברים, כל אחד לקח על עצמו משהו. מרוב שהיה בו, זה לקח שמירת עיניים. רב ששת לקח מרב שמירת עיניים. ראה שהוא לא מסוגל להחזיק, אתם יודעים מה הוא עשה? אמר, אני לא יכול לשמור על עיניים כמו רב, אתם יודעים מה הוא עשה? עיוור את עצמו. אמר, קיבלתי, ואני לא יכול לעמוד, עיוור את עצמו. הלך, נכנס לתוך מערה, חשוכה, היה שם כמה ימים, ומכה אחת יצאה החוצה לאור, מול אבני שיש, בום, קיבל אחד, נהיה עיוור לכל החיים. רב ששת, סגי נאור, מאיפה, מי זה? רב, לא יכלו, המוראים, תלמידים שלו, לקחת כולם את המידות שלו, כל אחד לקח משהו אחד, וגם חלק לא החזיקו, לא יכלו. אתם יודעים, זה רב? רב נותן שיעור, רבותיי, זה בומבה. הגמרא אומרת, בא רב, יום אחד לשיעור ואמר, דברים שאמרתי לכם, טעותם בידי. שמעתם? כל ההלכות שאמרתי לכם היה טעות, אני חוזר בי. ועכשיו אני אומר לכם אחרת. אתם יודעים כמה פעמים מרן הרב עובדיה עשה את זה? אמרתי, אדר הוא לכל חסידה ואני חוזר בי. לא ככה ההלכה. סיפרתי לכם פעם, ואני חושב שכל פעם, אני לפחות, שאני מספר את זה, לפחות אני נהנה, אז אני אספר את זה לעצמי. מי שרוצה, עליתי על העגלה, ישמח. הרב שך, עליו השלום, מגדולי ראשי הישיבות בזמננו, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אדם שהיה העמיד עצמו בעולה של תורה מגיל קטן. רבותיי, בן אדם בגיל 90 ומעלה. מגיל קטן לא פסיק פומיה מגירסה. מוח מבעיל. חבורות שלו, מישהו, זה מה זה חבורות בעולם הישיבות? זה לא מבנה סתם של גמרא. הוא מבין לך רמב״ם וריף וראש וקושיות ותירוצים ובומבות. ששמעתית כל מיני קושיות ובומבות. זה שיעור של שעה, שעה וחצי יכול להיות שיעור כללי, שהרב בא, אתה רואה ערימה של ספרים? ככה, אחד על השני פתוחים, וכל פעם הוא פותח ספר, אומר לך ראייה מפה וראייה משם, והוא בנה איזה מבנה. יודעים איזה דבר זה? לפונוביץ', זה לא יש מניין וחצי, שתיים, עשר אנשים, עשרים, חמישים, מאה, אלף תלמידים. שימת פונוביץ' זה אלף. אתם יודעים מה זה אלף? אתה נכנס, אתה שומע את הרעש, מי שלא רגיל לזה, מת. ככה, זה הרעש. הרב שאנחנו נכנס, דממה, כולם עומדים, הרב עושה ככה, ספרים ככה, נותן שיעור כללי. אתם יודעים איזה עוצמה זאת להרגיש את כל התלמידים, אתה נותן להם, זו הרגשה של מילוי שאי אפשר להכין אותה. אבל אתה הרב שאנחנו נותן, והרמב״ם, ופה, והריטב"א, והמאירי כתב שם, והמגיד משנה, ומביא, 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 ומביא. רבותיי, הוא בונה מהלך 45-50 דקות. ילד בחור בישיבה, בן 16-17, מרים את היד. לא כן. הרב, יש לי קושייה על זה.
הרמב״ם בהלכות מלכים פרק ו' הלכה זה וזה כותב כך וכך, ולפי זה כל מה שהרב אמר זה קשה. הרב שח מתבונן, כולם דממה על חוד, הנה, זה הכניס לרב מקל בגלגלים, בטח הרב בשנייה ישלוף אותו. מה זה, לרב שח, ילד בן 17, הוא 95 שנה סוחר בתורה, ועוד איזה שחייה. הרב פתאום עושה ככה, סוגר את הספר הראשון שם בצד, סוגר את השני שם בצד, סוגר את השלישי שם בצד, סוגר את העשירי שם בצד, סוגר את העשר שתיים שם בצד, השיעור נגמר, כל מה שאמרתי לא נכון, הוא צודק, טעיתי. אתם יודעים איך הרב שח יכל לנפנף אותו? שתוק, שתוק, בן 16, מה אתה? תבוא אליי אחר כך, אני אסביר לך, אל תבלבל את המוח, אל תפריע על השיעור. למי היו מאמינים, לרב שח או לא? אפילו לא עולה בשם. מה אתה, שב. רבותיי, אתם יודעים מה זה? אני אשאל אתכם עכשיו שאלה. את מי אתה מעריך? את התלמיד החזק? שהרביא לרב פצצה, או את הרב שידע לרדת מעצמו? מי יותר חזק? תגידו לי את האמת. תגיד לי. מה אנחנו רואים בזה? מה, אני אצא צ'יפס? לא יצאת צ'יפס, יצאת צ'יפס עם קטשופ אח שלי. אתה יודע מה יצאת? מעדן. מי מסתכל עליך ואומר, וואו! למה אנחנו חושבים הפוך? אנשים חיים, מחשבה של החוב. הרב, מה, כל הזמן אני... כל הזמן אני בבית יצא צ'יפס ליד אשתי. כל הזמן אני אבטר כל... הרב שח, אמרתי לכם, הוא אמר, אשתו אמרה, אשתו, לא הוא, אשתו סיפרה לתלמידים, כשהרב נפטר בתוך השבעה, היא אמרה להם, שכשאני התחלטנתי עם הרב, אז הוא אמר לי בשידוחים, שאנחנו נעשה סדר שלנו ריב בבית. מה הסדר? פעם אני אבטר, פעם את תוותרי. ואמרה אשתו הרבנית, שהרב שח אף פעם לא הגיע תורי לוותר, אומרת הרבנית. עד היום הוא ויתר, אני לא ויתרתי אף פעם. אז... לא הגיע תורי לוותר. אתם מבינים איך זה עובד? כי כשיש ענווה, כי כשיש התבטלות, זה אפשר לקבל דברים. אבל כשאדם מרגיש שהוא תופס מקום, אז הוא לוחץ. רבותיי, פרשת שבוע ופרשת מטות. משה רבנו נותן מוסר נוקב לשבט גד ולבני גד ובני ראובן. הם ביקשו ללכת ולגור בעבר הירדן. משה רבנו יורה עליהם חיצים קשים מאוד. והאמת, שהוא לא הבין את הכוונה שלהם. באמת, הם היו בסדר. אבל משה לא הבין את הכוונה שלהם. אומר להם משה רבנו, אחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה! מה? ולמה תניון את לב העם הזה? מה, לא מספיק מה שקרה עם המרגלים גם אתם? והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים לספוט עוד על חרון אף השם בישראל. תשמעו איזה מילים קשות. תרבות אנשים חטאים. אתם יודעים רבותיי, זה כולם מראיות שם. זה לא אנשים שאתם פוגשתם, אני יודע מה, בפלאפל. זה בני גד, כולם מראיות בתורה. ולהגיד להם מילים קשות. משה רבנו יוצא עליהם על 200. רבותיי, מקשיבים לו עד הסוף. הם לא מנהלידם אף אף. אף על פי שלבסוף הם הסבירו את עצמם ומשה הבין אותם. אמרו לו, לא התכוונו לזה, אדוננו משה, אנחנו נעבור חלוצים, אנחנו לא התכוונו לזה, אנחנו משאירים את גדרות טון צון לבנה לצוננו, והערים לטפנו, ואנחנו נשאר פה כי יש לנו הרבה מקנה, אבל אנחנו נבוא עם עם ישראל למלחמה, נכבוש את הארץ ביחד עם יהושע, ואחרי שהארץ תיכבש נחזור למקומנו. אמרו לו, זה כבר משהו אחר, אם תעברו חלוצים, מי שקורא ספר יהושע, והחלוץ עבר. אומר רש"י, והחלוץ עבר אלו בני גד ובני ראובן שהבטיחו להיות חלוצים ראשונים במלחמה. והם קיימו את השבועה שלהם. רבותיי, הם מקבלים ממשה רבנו שטיפה, אין דברים כאלה. תגידו לו, סליחה, מה אתה צועק? סליחה, לא הבנת אותנו. הם שומעים עד הסוף. משה שוטף אותם, והם שומעים עד הסוף. איזה כוח זה? אני שואל אתכם שאלה. בא אליך הרב, צועק עליך צעקות נוראות, וכאילו לא עשית כלום. איזה כוח זה? לעמוד בשקט ולהקשיב עד הסוף. רבותיי, אליעזר עבד אברהם. אני רוצה לתת לכם כמה זוויות, תסתכלו על אנשים ענקים. אליעזר עבד אברהם. שומע מאברהם אבינו ביקורת מפחידה. על משהו שהוא לא עשה. הוא בעצמו טוב, הוא בעצמו צדיק. אליעזר עבד אברהם, רבותיי, זה ראש ישיבה ענק. אתם יודעים איזה ישיבה הייתה לאליעזר? אלפים של תלמידים, הוא מלמד דולה ומשקה. דמשק אליעזר, דמשק דולה ומשקה מתורת רבו אברהם אבינו.
רבותיי, הוא נותן שיעורים פצצות. אליעזר גאון, פחד אימים. אי אפשר להבין בכלל. נו, מה יותר טבעי מאשר אברהם אבינו? ויש פה לו ראש ישיבה גדול פה שלו, על הישיבות של אברהם אבינו ממונה. מה יותר טבעי שאליעזר יציע את ביתו לבנו של אברהם אבינו? למה אתה הולך לקחת אישה, שולח אותי לשליחות? בוא נה, יש לי בת, יש לך בן, יאללה. שמעו רבותי, אברהם אבינו לא עושה חשבון לאף אחד, אומר לו את האמת בפרצוף. הוא לא פוגע, רק אומר לו, תשמע, אני ברוך ואתה ארור. וברוך מתדבק בארור, מה לעשות? אתה משבט, אתה באת מזרע כנען. כנען, עליו נאמר, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. אני ברוך, ברוך השם אלוהי השם. אני באתי מהשם. איך ארור וברוך ילך ביחד? אור וחושך ילך ביחד. מה אליעזר אומר? אתם יודעים מה מישהו אחר היה עושה? תאר לעצמך, אתה ראש ישיבה, יש עוד ראש ישיבה, שמע, הבת שלי, הבן שלך, שמע, אתה ארור. אני מתערב אתכם, רבותיי, הוא שורף אותו בתקשורת, מוציא עליו פתקים בכל העיר. בוא נה, אני ארד לו על החיים, אני ארד לו. רבותיי, אליעזר לא רק שלא עושה את זה, הוא הולך ועושה שליחות של אברהם אבינו להביא לו בת, והוא מתפלל לשם שיצליח אותו בשליחות, והגמרא אומרת שאין שליח טוב בעולם כמו אליעזר. והגמרא אומרת עד כדי כך, ככה, זה המילים של הגמרא. מי ששולח שליח, אם רוצה שליח טוב כמו אליעזר, ישלח! אם לא, אל תשלח. מה זה הדבר הזה? בואי, אברהם אמר, אברהם יש לו שנאה, יש מציאות של שנאה בלב של האיש הזה. רבותיי, פעם הרב עובדיה עמד והוכיח. אנשים, וואו, תגיד לי, אתה מבין על איזה לב מדובר פה? מה הוא אמר? מילים שכואב לך? כי כואב לו! כי אכפת לו ממך! הוא זועק מקירות ליבו! מרן הרב שח עליו השלום פעם עמד, היה כנס ביד אליהו. פוצץ כל ההיכל היה, כל המקום הזה היה. והרב שח עמד ואמר, דיבר על בני הקיבוצים, איך הם, איזה רחוקים הם מתורה, שהם אוכלים שם שפנים. זה היה המילים שלו, אוכלים שם שפנים, אוכלים שם, אמר חילולי שבת, אוי מה שננסה, כמה צריך להתפלל שהם יחזרו בתשובה. איזה רעש עשו מזה בתקשורת, איזה רעש. מה אתם מרעישים עולמות? מה הוא לא אמר אמת? מה הוא דיבר ממה? משנאה חלילה. זה אבא של הדור, זה זקני העדה. מה זה כמו האהבלים האלה, זקני דבעתה? כל אחד מחפש רק כיסא ושלטון, מדברים שטויות בלי טעם, בלי ריח. תראו איזה דוגמה, את ארון קובי הזה, תראו אנשים, ואין אנשים נבערים מדעת, זה קוראים לו ראש, זה אפילו לא זנב. ראש העיר, זה אפילו לא זנב של דג. זה בדיחה. תראו אנשים הזויים, מדברים שטויות, הדמוקרטיה רק ביד שלהם, והם מותר להם להגיד הכל, אחר אסור להגיד כלום. מי אתה? מי אתם? מה אתם רוצים מאיתנו? תעזבו את השכל שלנו, תפסיקו לבלבל את המוח. איפה אנחנו מונחים בכלל? בידיים של מי? איזה מי מחזיק משכות פה? תגידו לי אתם. לוקחים את הנוער לכל הזוהמה של העולם, את הבנים ואת הבנות, מדריכים את העולם לרוע. מרחמים על זבובים, מרחמים על יתושים. אמרתי לכם, הארגון למען העכבר הבוכה, ולמען האיגואנה בדיכאון, והארגון למען הג'וק הסובל. לא ראיתי ארגון אחד למען תינוקות. חוץ מאצל חרדים, תראו לי ארגון אחד שדואג שלא יהיו הפלות בישראל. איפה? חרדים. השבוע בא אל האישה. ישבה איתי במשרד. הרב, אני רוצה תיקון. תיקון? תעלי על הליפט. מה תיקון? אמרה לי, תשמע, היה לי הפלה. אמרתי לה, הפלה, מה את רוצה? אמרה לו, זה הפלה יזומה. הרגע את הבן שלה. למה? לא יודעת, אני ובעלי חשבנו שאין לנו מספיק כסף. אתם מבינים איפה הוא חי בן אדם שאין לו אמונה? אתם מבינים איפה הוא חי בן אדם שאין לו אמונה? הבן של אוריאל, השם ישמור אותו, השבוע נסעתי איתו לכפר סבא. הלכנו לקנות איזה אוטו. הגעתי לשם, בן אדם באמת טוב, חילוני, אשכנזי כזה, הוא היה קצין בצבא. באמת, אתה רואה בן אדם ישר, יש לו מילה, סגרתי איתו כבר בטלפון הכל, וכשבאתי ראיתי באמת הכל אמת, הלכתי איתו, כדי לעשות עברת בעלות.
הוא מדבר איתי בדרך, אני אומר לו, שמע, זה אוטו של אשתך, אתה מוכר אותו, מה, אתה משאיר את אשתך בלי אוטו? היא לא, קנינו מהדודה, היא עשתה לנו רכב משפחתי, עשתה מחיר. אמרתי לו, איזה רכב? הוא אומר לי, מזדה, לא יודע, מזדה, כמו מזדה 5 כזאת, היא חדשה שיצאה. אמרתי לה, שם אין מקום לשים 5 ילדים. ברוך השם, אני לא בכיוון, יש לי 2 וזה מספיק. וואה. 2? רבותיי, זה אנשים שעובדים, הוא עובד, מרוויח לפחות 12-15 אלף, ואשתו אותו דבר. זה אנשים שמביאים בחודש איזה 30, 25 מינימום, 25-30 אלף. הוא לא יכול להחזיק יותר משתי ילדים. ואברך עם משכורת של 2,000 שקל, ביחד עם אשתו מגיעים ל-4, מחזיקים 4, 5, 6, 7, והמונה עולה. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. יומן כיסופר. אני מסתכל עליו ברחמים, אתם לא מבינים, מסתכל עליו ואני רוצה לבכות, ברחמים אין קץ. אני חוזר איתו, אני יורד איתו במעלית. הוא אומר לי, תגיד, כמה ילדים יש לך? אמרתי לו, שיהיו בריאים 10. הוא כמעט מת. אמרתי, למה אתה נובח, אח שלי, הכל תקין, בואו השם, אני חי. אמרתי, אני רוצה לגלה חסוד, יותר קל לגדל 10 ילדים מאשר 2. איך זה יכול להיות? אמרתי לו, תראה, כשיש לך 2, רק אתה מגדל אותם, כשיש לך 10, הם מגדלים את האחרים. אמר לי, לא, אמרתי לו, כן. אמר לי, ותראה אותי. אני מסתכל עליו, אני אומר לכם ברחמים. וואלה, אני חושב, אם אשתי, אנחנו מתכננים כבר כמה שנים, אם להביא את השלישי או לא. איך אתם עושים את זה? אמרתי לו, אני אגיד לך, איך? אגיד לך, תגיד לך את האמת? מרחם עליך, אתה מסכן. למה? אמרתי לו, אין לך אמונה. אמרתי לו, אם אין לך אמונה, אמרתי לו, אני צריך לחתום לך שאני חי בדיוק פי 100,000 יותר טוב ממך. אמרתי לו, לי, אם ילד אחד חסר בשולחן בשבת, מי חסר? אמרתי לו, אצלי בבית, ההורים שלי, אנחנו גדלנו 12 אחים ואחיות. לא! אמרתי לו, אמא שלי, יש לה 14. לא! אמרתי לו, לא, לא, תתחיל לשיר. אמרתי לו, אבא שלי, רבותיי, ואני מספר לכם סיפור. אבא שלי, השם ישמור אותו, היה בביתה אחרי עבודה, עובד בניין. היה נכנס הביתה, כמו שאני מספר לכם, נכנס הביתה אחרי עבודה, עייף, מרוסק. אם היה חסר אחד בבית, מתוך ה-12 אחים ואחיות, מאיפה כולם? מה זה השקט הזה פה? ככה הוא עושה לי, אמא שלי. זה היה המבט. אני רוצה פה את כולם שאני בא. יש אחרים? שאני בא שלא יהיה פה אף אחד. אין להם שמחת חיים, אין להם אמונה, אין להם כלום. אני מסתכל עליו ואני אומר, קצין, קציצה, מה קצין? אתה קצין, תהיה קצין של עצמך קודם. תהיה קצין של הקדוש ברוך הוא, תשים פס, יהיה מה שהם מביא ילדים, כך. עם ישראל במצרים מביאים ילדים כשהם עבדים. אתם יודעים מה זה, הם עבדים? והוא מביא 6 כל שנה. אתם יודעים מה זה כל 6 כל שנה? 10 שנים יש לך פקולטה. 60 ילד, אתם חושבים על זה? 60 ילד ב-10 שנים? ביטוח לאומי פושט רגל, בורחים כולם. אתם חושבים על זה? 60 ילד. ואם הם חרדים, הם נשואים 20 שנה, הוא בא לך עם 120. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? וכולם נולדים עבדים, מה אתה מביא ילדים? השם אמר להביא, בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד, מאוד, 6. אמרו לי שבאיזה רוסייה אחת ילדה לפני כמה זמן 10 ילדים כולם חיים. לא עשתה אולטרסאונד, לא עשתה שקיפות עורפית, לא עשתה אני יודע מה, כלום. לא ראתה רופאים. כולם חיים, 10. אתם יודעים מה זה 10? זה כמו עכברים. יצאו רולות, רוסים. ישר ביקשו וודקה, איך שיצאו. יש וודקה? ישר. בעלה ברח. מישהו פעם סיפר לי סיפור, אומר לי, תשמע, היה איזה מישהו, אתם יודעים, אנשים יושבים בחדר לידה בחוץ, מחכים שיגידו להם מה אשתה יולדת. לא כמו היום, אנשים מפגרים. פעם כל החילונים גם יושבים בחוץ. היום אנשים נכנסים ללידה. מי שנכנס ללידה הוא סתום. סליחו שאני אומר לכם, סתום. אסור לעשות את זה. אתה תסנה ותקים אשתך כל החיים שלך. זה בושה וכלימה. בעבור תראה תועל על פניכם לבלתי תחתיו, זו בושה. גועל נפש. אני לא רוצה, בושה, אני רוצה, זעזע אותי לחשוב רק על השטויות שאנשים עושים היום. פשוט מטורף. יושבים בחוץ רבותיי ומקבלים, מזל טוב יש לך בן, מזל טוב יש לך בת, מזל... אז יושבים שם אנשים. אחד, אז הרופא יוצא,
אדוני, שלום, איפה אתה? גם לא קריית ארבע. מזל טוב, נולדו לך רביעייה. אחרי זה יוצא, אדוני, איפה אתה? גם לא קריית שמונה. מזל טוב, יש לך שמונה. אדוני, איפה אתה? נתיב העשרה. מזל טוב, יש לך עשירייה. פתאום רואים מישהו בורח. אומר, מה אתה עושה? אומר, עזוב, אני גר במאה שערים. נגיד, עכשיו נבוא עם רכבת הביתה. עכשיו אני צריך להביא רכבת. אני הולך להביא רכבת. זה מה הולך? ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, זה שיר יפה, זה מציאות של חיים. תחשבו רבותיי, אני חושב אתכם ביחד, בן אדם מתחתן בגיל 30, נולדים שני ילדים, בדרך כלל זה חנונים כאלה, שהם גדולים לבד, בלי אחים. רן, מה? תגידו לי אם אני טועה, אולי אני מטומטם, זה התמונה. תראה לי גדל עם 10 אחים, מה? הוא מזנק, שבוא לנה זה קומנדו זה, ואתה עולה עליו מטוב, מזנק, אני רוצה איזה חינון כזה, חי, נושך, אוכל, יושן, מסתדר. רבותיי, אתם לא מבינים על מה אני מדבר, אתם יכולים ללכת בבני ברק, אתם יראו ילדות בגיל 8, מטיילות עם ילד בן שנה, לוקחות אותו, מרימות אותו, היא יכולה להיות אימא, לתת קורסים לחילוניות, איך תטפל בתינות, היא רוחצת אותו בגיל 8, אתם לא מאמינים על מה אני מדבר איתכם, עזוי! הם נותנים לילדות ביטחון מגיל קטן, מטפלת באחריות של האחריות, אהבה, לא יאומן כי יסופר. זה לא כמו בעולם שאין תורה. מי נכנס לי לחדר? יאללה, נעל אבוק, מה אני בחדר שלך כבר? אני הייתי בא, רואה הנעליים שלי על אחי, הגרביים שלי על אחותי. אתם יודעים איפה היינו? אני אומר לכם עד היום, אני לא צוחק אתכם עד היום, אני זוכר את הריח של הרגליים של אחי. אח שלי רמי עד היום, האצבעות שלו היו בתוך האף שלי שהייתי יושן. היינו שנים ראש זנב, ככה היינו שנים בסלון. עד היום שלי את התמונות האלה של הספה הישנה הזאת בסלון, היינו שנים ראש זנב, בחיים לא התלוננתי על הרגליים שלו. בחיים. לא יודע, בתוך האף שלי. לפעמים כבר לא הייתי נרדם אם לא היה לי את הריח הזה. שאי אפשר כבר בלי זה, זה... אתה חייב את הריח של הרגליים שלו, איפה הוא? איפה הוא? לא התלוננו, אתם מבינים על מה מדבר? לא התלוננו, חיינו, נהננו, שמחנו, אהבנו, צחקנו, שיחקנו. רבותיי, בבית שלנו לא צריך ללכת למטה לשחק, היינו משחקים כולם ביחד. אתם לא מבינים על מה אני מדבר. אני מסתכל על אנשים האלה, כל הראש לו כסף, כסף, כסף. איך אני אביא כסף? ואני אביא עוד ילד, אז איפה אני אשים אותו? ומסכן איך הוא יגדל, ומה יהיה לו לאכול? תגיד לי, טמבל, ראית פה מישהו שהולך בלי לאכול? מה, אנחנו בקמבודיה? מה זה הפלבולי מוח האלה? מה הקשקושים האלה? פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? אני לא יודע מה אני אוכל. אמרתי לו, אל תדאג נשמה, אולי בעזרת השם עד מחר תמות, לא צריך לאכול. מה אתה אומר? אמרתי לו, מה? מי שמת לא אוכל. אמרתי לו, למה נבהלת? למה אתה אומר שאני אמות? אמרתי לו, מי אמר לך שתחיה? אני אחיה, אני אחיה. אמרתי לו, אתה כל כך מאמין בקדוש ברוך הוא שתחיה, אז למה אתה אומר שייתן לך אוכל? לא יודע, גם את זה הוא יכול. לא. טוב, מנדי יאיב חיה. יאיב מזונה, מי שנותן חיים נותן גם מזון. אם אתה לא מאמין אז הוא לא יתמיד, מה אתה אומר? להבין רבותיי, להבין, להבין. כשאדם חי עם אמונה, כשאדם חי עם אמונה הוא יודע שאם מישהו בא לתת לי תוכחה, השם שלח אותו אליי. השם שלח אותו אליך כדי לתקן אותך. קבל את האמת ממי שאמרה, זה לא הוא אמר, זה הוא אמר. הוא אמר ויהי, הוא שלח אותו. תודה השם ששלחת לי מישהו, תאר לך שהייתי מת עם הטעות הזאת. אנשים כאלה, יש מלא כאלה, רבותיי, לקחו את הטעות איתם לקבר. ויש כאלה, רבותיי, זכו שמישהו תיקן אותם, הוא צריך לנשק אותו את הראש כל בוקר, לבוא אליו, כפר עליך, בזכותך אני מניח תפילין. אני אומר לכם, יש בעיה, אני הולך בבת הכנסת, יש לי בעיה מדבר הזה, אני משתגע. אני רואה אנשים מסכן, עד שבא לבת הכנסת, מניח תפילין, תפילין, צאים לו על האף שלו פה. בואי נה, אתה קראי, תטפות בין עיניכם, שמים פה. מה אתה עושה? יש אנשים באים אליי, הרב, תגדיל לי את התפילין. הוא עושה ככה, הביא את זה עד פה. זה לא נוח לי, זה קטן, תגדיל. תגיד מה אתה חושב, שזה קשת? הלו, זה תפילין, יש לזה הלכות. זה צריך להיות פה, הדלת פה, כתוב שם במדרש פליאה, אין מניחים תפילין אלא בשבת. בשבת, הייתם איזה יופי? אין מניחים תפילין אלא בשבת. זה הפוך, מדרש פליאה. בשבת מניחים תפילין? אלא בשבת, רק בשבת. איך? היי בירו רבותיי, בשבת ראשי תיבות במקום שיער, במקום תפוח. במקום שיער רבותיי, זה שכאלה אומרים, מה יש לי פה שיער? אז השיער שלו הוא גידל אותו עד פה, אז הוא שם את התפילין פה.
מה זה מקום שיער? מקום שיער זה איפה שהשיער הפסיק לגדול, הסוף צמיחת עיקרי השיער, פה מותר טיפה לפני כן שהסוף של התפילין יגיע. רבותיי, אם טיפה מהתפילין, טיפה מהבית ירד מתחת לזה, לא הנחת תפילין היום. אין תפילין של ראש. תפילין של יד במקום תפוח. מה זה תפוח? איפה שהקיבורת, שזה מה שנקרא השריר. איפה שהגובה, כאן זה צריך להיות. השיטה הכי נכונה בעולם לבדוק זה שני אצבעות כשהיד מכופפת, אני שם את התפילין, ואז אני קושר. יש כאלה שמים את התפילין פה. לא רואה אותו בא לבית כנסת, מרים את הגופייה, שם אותה פה. מה זה? שם את התגים של הצבא? מה אתה עושה? מסכן, לא יודע. עכשיו יש כאלה, לפחות אתה מוכיח אותו, הוא מקבל. יש כאלה? עזוב, עזוב, אני יודע לבד. סיפור שפעם היה איזה חבר כנסת. אני לא אנקוב את שמו. מגיע לחוץ לארץ. העלו אותו לתורה. הוא עולה אומר, ברכו את השם המבורך. אז הם עונים, ברוך השם המבורך לא לבד. הוא אומר, אל תעזור לי, אני יודע לבד. אתה צריך אשפוז, חמוד. אל תעזור לי, טמבל. אתה אומר, ברכו, הם עונים. בגלל שהוא צריך לחזור על זה, אתם מבינים? אז הוא אומר, אל תעזור לי, אני יודע לבד. אל תעזור לי, אני יודע לבד. רפואה שלמה. זה טיפשות של אדם שלא מסוגל לשמוע מישהו שאומר לו משהו. למה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. בני גד ובני ראובן היו עריות. משה אמר, אנחנו מקבלים. הבת של משה, של אחותו של משה, מרים, אומרת לאבא שלה, אמרם, אבא מקבל, בזכות זה גאולה. כל הדורות כולם, רבותיי גדולי עולם, ידעו לקבל את האמת מכל אדם. זה לא משנה מי זה ומה זה ולמה זה. אני חייב לספר לכם את הסיפור עם רבי אריה לוין עליו השלום. סיפור ענק הזה. שרבי אריה לוין, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, הוא היה הולך בדרך והוא פגש איזה אדם אחד. הוא רואה אותו בהלוויה של חבר שלו. החבר הכי טוב שלו. רואה אותו בהלוויה, בא, נמצא כמה דקות בהלוויה ורץ לחנות של משתלה. רואה אותו בפנים, הרב מסתכל עליו. רואה אותו בוחר עציץ, בוחר זה, לוקח את העציץ ובורח מהלוויה. הרב אומר, בוא הנה, איך הוא לא מתבייש? איך הוא לא מתבייש? חברה, יושב, החבר שלך נפטר, החבר הכי טוב שלך, יושב, אתה מחפש לי עציצים? מה אתה עושה? הרב שותק. הרב פוגש אותו למחרת. לא, לא, בוא הנה, הצדיק. מה שלומך? יחי לוין, רבותיי, קודש קודשים. קודש קודשים, מבין על הרעיון, אי אפשר להבין מי זה. מי זה היה רבי אריה לוין? רבם של האסירים קראו לו. הוא היה הולך לאסירים, נכנס לכלא, ויושב איתם ונותן להם עידוד, ומה לא? ופעמים רבותיי שהוא היה אומר שישחררו אותם לבריטים, שחררו את האסירים, שיחרו הבית השבת. לא הסכימו, פחדו שלא יחזרו, הוא הסכים, הוא ביקש מהם, אני יושב במקומם בכלא, הרב יושב בכלא, תנו להם ללכת הביתה, אני ערב, אם לא, אני נשאר פה. מבינו על מה אני מדבר איתכם? מביא, הוא היה קודש קודשים. נולד לו בן, תראו לעצמכם איזה בן נולד לו, נולד לו בן שהיה בן יומו. הוא נפטר בגיל שנה לפני שהיה יונק, היה מברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל היה בדברו. כל ירושלים ידעו על זה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מבין. נפטר בגיל שנה. אמר, זכיתי לנשמה ענקית. הוא תופס את היהודי הזה. לא, תגיד לי, איך זה יכול להיות? חבר שלך הכי טוב, ואהבת לרעך כמוך, נתן לו דרשה 40 דקות, למה הוא נהג ככה? והיהודי מקשיב, ומנענע בראש, ומראה את עצמו כמתבייש. כשהרב סיים, הוא אומר לו, מחילה כבוד הרב. הרב יודע למה אני הלכתי לקנות עציץ? היה לי חבר שנפטר, הוא היה בבית חולים למצורעים. פר מינן, צרעת, זה לא הצרעת של התורה, זה מחלה. זה נופלים איברים, זה שלא, שלא ידע אף אחד. ובית חולים כזה, רבותיי, זה סטריליזציה, פחד אימים. זה, אם יוצא החוץ, אוי ואבוי. והתפילין שלו היו שם. ורצו לשרוף, אחרי שהוא מת, שורפים את כל הדברים שלו, את המיטה, הכל שורפים. רצו לשרוף את התפילין שלו. רבתי עם מנהל הבית חולים, הוא לא הסכים בשום אופן שאני אוציא את זה. אמרתי לו, לקח את זה לגניזה, אמר, אני אסור, זה מחלות. אמרתי לו, לא תעשו כן לשם אלוקיכם, שרוף תפילין. אמר לי, תקשיב טוב, זו ההצעה האחרונה שלי אליך. אתה אמרת אותו שרוצה לקבור אותם, אין לי בעיה, איך תוציא אותם? יש לך זמן עד מחר 12:00. אתה מגיע לפה, עם עציץ, עם חול. פה אנחנו קוברים אותם בתוך העציץ, אתה הולך, קובר את העציץ באיזה מקום, אני אתן לך, אחרי 12 הגעת, דרך זה נשרף. הרב, הייתי בהלוויה, אומר לו, עוד מעט 12, התפילין נשרפות. רצתי. קניתי עציץ ורצתי לשם וביצלתי את התפילין. הרב אריה לוין התבייש. 40 דקות מוכיח אותו בסוף, כאילו הבן אדם יצא בסדר גמור.
הרב עושה ככה, אוי, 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 מה עשיתי? למה לא אמרת לי בהתחלה שהוכחתי אותך? תגיד לי, הרב, סתם הוכחתי אותך. אומר לו, הרב, אני אעצור את הרב, עד שאני זוכה לקבל תוכחה מהרב אריה לוין, זכות כזאת, אני אעצור את הרב. הרב יודע איזה דרשה הרב נתן לי פה. זה מסר לכל אחד, אני אעצור. תודה, הרב, תודה. הרב נשק אותו על הראש שלו. תשמעו מה זה עוצמה. עוצמה. תלמד להקשיב. מישהו שבא אליך, בפרט שזה רב שלך, או אבא שלך, או אמא שלך, הם באים לטובתך, תלמד להקשיב. הם רואים מהצד הרבה יותר טוב ממך. הם רואים דברים שאתה לא רואה. אתה חושב שאתה גדול ואתה מבין, וזה לא משנה באיזה גיל תהיה. ההורים שלך מסתכלים, הם קולטים דברים שאתה לא שם עליהם לב. ולהם זה מציק, כי הם רוצים אותך שלם. הקדוש ברוך הוא מוכיח את האדם. נותן לאדם לפעמים זפתות. את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. נותן הקדוש ברוך הוא לאדם זפתו. של מה? שתרים עיניים למעלה ותתבונן איפה אתה לא בסדר. תבדוק את עצמך. לא סתם הביאו לך איסורים. תבדוק, פשפש במעשיך. מה לא טוב אצלי? מה לא תיקנתי? מה לא תיקנתי? יום אחד התקשרה עליי איזו אישה. דיברתי איתכם על הפעלה. היא שלחה לי מכתב. לא, התקשרה אליי בעצם. התקשרה אליי אישה אחת, מספרת לי. אומרת לי, הרב, אני רוצה שכל אחד ידע את הדברים האלה, זה חמור מאוד. הרב, היא סיפרה לי שהיא עשתה הפעלה. רצח, עשתה הפעלה. הזוהר הקדוש מה כותב על הדברים האלה? פחד אימים, אם אנשים היו רואים את הדברים, רבותיי, מה כתוב בפנים, היו מתעלפים. אתם יודעים כמה אנשים אני זכיתי, ברוך השם, כמה ילדים היום הולכים בזכותי, שאני רבתי עם ההורים שלהם שלא עשו הפעלה, פה באור יהודה וביהוד. יש לי לפחות איזה 10-15 כאלה. אמרתי לאותו אחד אז בזמנו, אחד ביהוד. קוראים לו אבי, אמרתי לו, אבי. הוא רב איתי. אמרתי לו, אבי, אתה לא תעשה הפעלה. אני נלחמתי איתו, והוא לא עשה הפעלה. אמרתי לו, תדע לך, זאת תהיה הילדה שאתה הכי תאהב אותה. היי, כן, שמעתי על הסיפורים האלה. רבותיי, הוא התגרש. כל הילדים לא מדברים איתו, זו הילדה היחידה שמטפלת בו ועוזרת לו. בדיוק. אומר לי, אתה יודע מה אם היא לא הייתה איתי מת? אמרתי לו, אתה רואה? בזכותי אתה חי. בזכותי אתה חי. ממש ככה. היא אומרת לי, רב, שהיא עשתה הפעלה. אתם יודעים, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, ויסתר משה את פניו מהביט אל האלוקים. אומרים חז"ל, אחר כך הוא ביקש לראות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשאני רציתי, אתה לא רצית. עכשיו, כשאתה רוצה, אני לא רוצה. יש אנשים חושבים שהם יחליטו מתי הם ילדו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב, שזה פה תוכנית, מה זה פה, לוחצים יוצא? כשאני רציתי, אתה לא רצית. עכשיו, כשאתה רוצה, אני לא רוצה. עשתה הפלה. אחרי זה פתאום היא רוצה ילד, לא בא, שנים. התקשרה אליי. אמרת לי, הרב, מה אני עושה? אמרתי לה, מה את עושה? קודם כל נעשה לך פדיון נפש. אנשים לא יודעים איזה ניסים, איזה פדיונות האלה, מביל. מביל! אני אומר לכם, מביל על הרעיון, זה לא יאומן כי יסופר, מביל. אנשים בשערי מוות קמים. מביל! אני אומר לכם, זה לא יאומן כי יסופר. מביל! זה לא רק משנה רק הפדיון, זה גם משנה מי עושה אותו. אתה אדם שיש מאחורי, לא שאני בא עכשיו לדבר על עצמי, אדם, זה מציאות. אדם שיש מאחורי האדם שלו זיכוי רבים גדול, יש לזה כוח. לא יעזור לאף אחד שום דבר. יכול מישהו אחר לעשות בדיוק כמוני, אותו דבר, אני לא עושה איזה כוונות, אני לא מקובל ולא כלום. אני בקושי יודע לכוון את ההגה באוטו. הכל בסדר. פשוט, עם הרצון הגדול, ועם התמימות, ופשוט ניסים ונפלאות. אני אומר לכם, אין לי שום קשר לזה. שבוע בא אליי למשרד, אני אומר לכם, אישה אחת, עשיתי לה, הורדתי לה מלח, עשיתי לה, היה לה פחדים. אתם לא מבינים, רבותיי, אישה שהייתה בבית משוגעים מקובצת, ככה. אמרתי, לאח שלה, תביא אותה. תביא אותה. טיפלתי בסך הכל של 3 פעמים ועשיתי לה פדיון נפש, אתם לא מאמינים. השבוע היא באה למשרד, אמרתי לי, אתה זוכר אותי? לא האמנתי. רבותיי, לא האמנתי. בן אדם, מוטציה, צליחו לי. פתאום אתה אומר, בן אדם רגיל? אמרתי לי, אתה לא מבין. הרגשתי כאילו משהו פה, עזב אותי. רגילה לחלוטין. דברים עשויים. יום אחד, אני מתקשרת אליי, אומרת לי, הרב מלאז, אמרתי, קודם כל תעשה פדיון נפש, זה אחד. 2. אמרתי לה, יש לי תיקון בשבילך. אמר לי, מה התיקון? אמרתי, לא צריך לטבול בנער דינור, לא צריך לטבול בקרח. תחפשי מישהי שרוצה לעשות הפעלה, תשכנעי אותה לא לעשות, זה יהיה התיקון שלך, בעזרת השם יחלילת. אבותיי התקשרה אליי, הרב, שכנעתי מישהי, נולד לי בן. תשובת המשכן, פשוט. היא מתקשרת אליי, למה התקשרה אליי? הרב, יש לי עוד חברה שעשתה את זה, אתה יכול לתת לה גם תיקון? אתה יודע, נכתב מוסך בחוץ ותבואו כולם.
אין בעיה. אבל מה אני אומר לכם? סתם אני אומר את זה בהלצה. רבותיי, תראו לכם, יש השם בשמיים. יש בעל הבית שמסתכל. אנחנו צריכים לעשות את שלנו הכי טוב. מישהו שמתקן אותך, תגיד לו תודה, תנשק לו את הראש, בזכותך אני נהייתי יותר טוב. רבותיי, בזכותו הנחת תפילין 30 שנה, שקלים, ותתפו תפילין עד פה. יש לי תכונה כזאת, אני אומר לכם, אנחנו בית כנסת, אני רואה אנשים תפילין, אני עובר אחד אחד, אני מסתכל, אני אומר, סלח לי, אדוני. לפחות אולי בגלל שאני רב, אנשים מתייחסים. תן לי אותם רגע, אני אסדר לך אותם. אני מקטין להם אותו, אני רואה שתבח שם עולה. ברוך השם, בזכותי מניח תפילין. אתה לא חושב שעשית לי קטן מדי, תגדיל לי, אדוני, זה בול. לפני זה, זה היה לך נוח כי אתה עושה ככה, שכן לא מספיק זה גדול, הוא מותח. מותח, זה יושב לו פה, והוא פה, מסכן, הוא לא רואה גם. שלא תיכנס בעמוד. מה אתה עושה? יש הלכות לכל דבר, זה לא סימה בא לנו. מנעי תפילין, סמים, ציצית. שכן לאנשים גם, אתה רואה אתם שמים ציצית? שמים על עצמם. מה נשקת? מה זה? מה זה היה הטקס הזה? להתעטף בציצית כעטיפת הישמעאלים. צריך להגביה, לשים, לעטוף. לא, לא יעלה מעל הסנטר, הרב עובדיה אומר, לא יעלה מעל הסנטר. פה, רק מפה ומפה. חכה דלת דמות, מוריד. בוא נעשה כמו שכתוב בהלכה. למה אנחנו חושבים שאנחנו מבינים? אם מישהו בא לתקן אותו, עזב, מה אתה מבין? למה? למה? תקשיב לו, אולי הוא צודק, אולי לא. תראה לי בספר. הוא לא יודע להראות לך בספר, לך לרב. הרב, זה נכון מה שהוא אמר? אמר, נכון, לך לנשק לו את הראש, תגיד לו תודה רבה, הצלת אותי. למה? מה הקטע? לא מבין. זה טובתך, זה נצח. הרי כבר באת לבית כנסת להניח תפילין, באת לשים ציצית, תבואו בשמיים ויגידו לך, תשמע, לא עשית בחיים שלך, לא הנחת תפילין, איזה באז הזה? הלכת כל יום, טרחת, קמת, התאמצת, בסוף לא שווה כלום, לא חכם. תגיד לו תודה מאה פעם. בזכותו אתה, התריכה שלך יש, יש שכר לפעולתך. אני רוצה רק להתפלל ביחד עם כולכם, ביחד, שנזכה באמת אחים יקרים. עכשיו הקדוש ברוך הוא מוכיח אותנו בימים האלה. תוכחה נוראה. אני אומר לכם, כל אחד צריך לעשות תשובה. תוכחה נוראה. הוא מרביץ לנו בילדים שלנו. אתם מלא תינוקות נפטרים. זה מפחיד. אני אומר לכם, מפחיד. עוד פעם השבוע, תינוק נשכח, נשכח באוטו על ידי אמא שלו. אני לא רוצה לחשוב אפילו מה קרה לאמא הזאת שחזרה מהקניות, או לא יודע מאיפה היא חזרה. אני לא יודע, אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו. או אותו תינוק ששמעתי אתמול גם כן, נכנס לארון של הבגדים בתוך איפה שהמצעים, מסכן נחנק בפנים. מה זה הדברים האלה? תגידו לי, מה זה הדברים האלה? זה דברים, לא שערו מבותיכם. תינוקות טובים באמבטיות, תינוקות טובים בבריכות, תינוקות טובים... מה הולך כאן? חבר'ה, זה לא סתם. זה תורכה מהקדוש ברוך הוא אלינו, תתעוררו בנים שלי. התינוקות האלה, הקדוש ברוך הוא שם אותם אצלנו בתור ערבון ופיקדון לי שנשמור את התורה. בשעה שנתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, תנו לי ערבים. אמרו לאברהם, יצחק ויעקב, אמר להם, ערבך, ערבה צריך. הערבים שלכם צריכים ערבים. מה אתם מבינים? מי שנפטר? אז מי? אמרו לו התינוקות. אמר להם, זה הערבים הכי טובים. ועל זה נאמר בפסוק. מפי עוללים ויונקים, יסדת עוז, ואין עוז על התורה שנאמר, אדוני, עוז לעמו ייתן. אז אני אכתבו שלא. להשבית אויב ומתנקם. רבותיי, זה הערבון שלנו. תסתכלו מה שקורה. כל אחד צריך להרגיש, אני אשם. אני אשם על התינוק הזה שמת. אתה תתחיל לחשוב יותר טוב. אתה תרגיש את התוכחה הזאת בעצמות שלך. אתה תתחיל לשנות. כולנו יחד. נתחזק. איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. המוכיח יוכיח בענווה, באהבה. וזה שהוכיחו אותו, יקבל את התוכחה מי שאמרה. יקבל אותה. אמר לך משהו תעשה. ונזכה בעזרת השם בזכות זה. כמו שהגמרא אומרת, לעולם אוהב את התוכחות, שבמקום שיש תוכחות, חרון אף שר מן העולם, צרות צרות מן העולם, שפע מצוי בו. קבלים את התוכחה, תקבל אותה. ואז רבותיי מגיעים לשלמות, נזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. נזכה לראות עין בעין בשוב השם ציון, בבניין ירושלים, במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו ואימצו.